היי. היי, מה קורה? עכשיו אמרתי היי לקהל, לא לך. והכל בסדר, מה נשמע? הכל טוב, מה איתך? תגיד לי, ג'ו, אתה ראית את החתול שלי? נימא לי, כן, הוא היה בכיוון הזה קודם. רוצה אני אלך לראות מה איתו? אולי נקרא לו, אתה זוכר מה, איזה שם הוא הכי אוהב שקוראים לו? כן, אם אני צודק, הוא הכי אוהב שקוראים לו פטריק, הוא רוצה לנסה? כן, אז ביחד? כן, 3, 4, ו... פטריק! זה פטריק, פטריק הזה גדל. בוא, בוא, פטריק, בוא אליי. בוא, רמוד, בוא, בוא אליי, בוא. אתה חושב שהוא זוכר איך קוראים לי? כי לא אמרתי איך קוראים לי. קוראים לי ורדי. חמודי. הספינה טבעה. הספינה באמת טבעה. ג'ו, ג'ו, אתה פה? אני, וואו. וואו, ששחיתי עד שפה, אני אתייבש קצת. אימאלה, אימאלה, איזה פחד. אני לא מסוגל גם. אני כולי רטוב. אני מנסה להסתובב כל הזמן ככה שאני, נו, אני אתייבש. אבל שומעים את הציריות שלך, תשמע, זה חורק לגמרי, המים הרסו לך את הכיסא גלגלים. עוד... סליחה, באמת, סליחה, לא ידעתי ש... לא ידעתי שזה מעצבן. לא, הכל בסדר. תגיד לי, ראית את פטריק? ראית אותו? לא, אני לא ראיתי אותו. הוא לא היה איתך? הוא לא היה איתך? חייבים לחפש את פטריק. פטריק? פטריק! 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 איפה אתה פט? אימאלה, אימאלה, פטריק! פטריק! בוא, בוא חמוד, פטריק! בוא מתוק! בוא, בוא! אוקיי, אני בודק בטבעה, אולי הוא שם. טוב. לא, סתם שרשרת ירמים. כן, בטח 3 מיליון דולר, אבל מה אכפת לנו? אבל מה אכפת? פטריק! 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 פט... איפה אתה פטריק? פטריק! היי, פטריק! הנה פטריק! פטריק! פטריק, בוא, בוא חמוד, בוא חמוד. איזה כיף, איזה כיף. תן לי שיקן.